מה אתה רוצה ממני, תגיד לי? מה יש לך אתה על הבוקר? בוא, בוא, איך לקנות שוקו, בוא. בוא, יש לך. זה הבית ספר שבו גדלתי. פה הייתי בא, מבריז מהבית ספר שלי ובא לפה, כי היו פה הרבה יותר... יאללה, מי יש פה עכשיו מסעית פה? אני רוצה להבין. מה הבעיה? טוב, עדיין הדוכן של השוקו לא נפתח, אבל הבר, אפשר לקחת וויסקי. בשביל להרים מופע צריך כסף, ובשביל כסף צריך למתג את עצמך. אין מה לעשות, זה כללי המשחק בעולם הקפיטליסטי. מה, עד שהתחיל להיות רציני אתה עכשיו עושה לי פה זה? שאל שאלות לעניין. אני עובר על הקליפ, הנה רואה את רוזי. ומה יש לו מצלמה ביד? איזה קטע, יו. יו, איזה קטע. יש לי רעיון לקליפ רוזי, מה יש לו מצלמה? איזה שטות.